טוב, אנחנו מתחילים. נבו. בוא תדליק את הנר לזכר סבתא. אני נבו. אתה תצליח, אל תדאג. לאט לאט. הפתעתי אותך. בסדר. יופי. תשאיר את הכל פה. בסדר. טוב, אנחנו נתחיל בהזכרה של אמא, סבתא, סבתא חנה שלנו, ראש השבט, וגם הרבה חברים פה מהקיבוץ, חברים וחברות. אנחנו קודם כל תודה לכל מי שהגיע מקרוב מרחוק. אנחנו נתחיל בדבר תורה של הנכדה מיכל ינאי, מיכל נוי, סליחה, אני לא רואה בלי משקפיים, אני בלי זה, מיכל נוי, בסיום דבר תורה, אמירת קדיש של האחים. מיכל. אורי, זה אני לא... מנחה התותח. ערב טוב. אני מתרגשת. אחד הדברים שאפיינו את סבתא חנה שלנו, של כולנו, ושחסרו לכולנו, הברכות של סבתא. סבתא הייתה אדם מברך. בכל אירוע, גדול או קטן, פרטי או ציבורי, סבתא הייתה מנסחת ומקריאה ברכה קצרה ומיוחדת, מבוססת על פסוק מהנביאים ומהכתובים. הברכה תמיד הייתה מדויקת לאדם או לאירוע. אין אירוע משפחתי בלי ברכה של סבתא. מה זו ברכה? ברכה זו לא תפילה. זאת אומרת, זה שני דברים שונים, תפילה וברכה. אם תפילה זה שינוי סדרי עולם, ברכה להפך, זיהוי סדרי עולם והעצמת החיובי שבהם. האותיות של המילה ברכה, ב' ר' כ', בגימטריה זה אותיות זוגיות, נכון? זוגיות. באחדות ב' 2, בעשרות כ' 20 ובמאות ר' 200. הכל כפול 2. אתה מזהה משהו שקיים במציאות ומגביר אותו, נותן לו עוצמה, בתשומת לב, במילים, ביחס. היכולת האנושית לברך באה לעולם עם הופעת עם ישראל. בפרשת לך לך נאמר, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, כמו סבתא, אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, והיה ברכה. ואברך מברכך ומקלליך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. רש"י על המילים ויה ברכה אומר, הברכות נתונות בידך. עד עכשיו היו בידי, ברכתי את אדם ואת נוח ואותך. מעתה אתה תברך את אשר תחפוץ. ולא סתם אנחנו נמצאים פה סביב פרשת בלק, שבהן הברכות הן המוקד, אבל לא של אברהם אלא של בלעם. כמו שנאמר הפרשה, ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. משנה מפורסמת במסכת אבות, פרק ה', אומרת, כל מי שיש בידו 3 דברים הללו, מתלמידיו של אברהם אבינו, ו3 דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה, מתלמידיו של אברהם אבינו. עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה, מתלמידיו של בלעם הרשע. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלין בעולם הזה ונוחלין בעולם הבא, שנאמר, להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם המלא. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשין גיהנום ויורדין לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך.
חידושי ערים לפרשת לך לך מסביר, חידושי ערים זה ממייסדי חסידות גור, שהמידות של אברהם אבינו הן אלו שמאפשרות להיות אדם שמביא ברכה לעולם, אדם שיש ביכולתו לברך. סבתא חנה שלנו הייתה מתלמידיו של אברהם אבינו. היה לה עין טובה, נפש שפלה ורוח נמוכה. ומעבר לברכות שהיא ברכה אותנו, אני חושבת שסבתא הייתה סמל ומופת לברכה שבזמן. עם ישראל, כולנו, עם שנטוע היטב בזמן, שמיטה, שבת, יובל, חגים במעגל השנה. סבתא, באריכות ואיכות ימיה, הראתה שיש ברכה בזמן. ברכה של חוכמה, של ענווה, של נחמה, של אמת פנימית ועוצמה גדולה. זה מה שאפשר לה להיות ברכה לעולם, וגם באופן פרטי לברך כל אחד ואחת מאיתנו בברכה המיוחדת לו. אני רוצה לסיים את דבריי בשתי ברכות, אחת פרטית ואחת כללית, ציבורית. פרטית, על הפסוק בלך לך ונברכו בך, אומר רש"י, יש אגדות רבות וזה פשוטו. אדם אומר לבנו, תהה כאברהם. אז לכל אחד ואחת מאיתנו נברך שנזכה להיות כסבתא חנה. ועכשיו ברכה כללית יותר ציבורית. התורה שבכתב נפתחה באות ב', אות של ברכה בראשית, ומסתיימת בפרשה של ברכה. זאת הברכה של משה רבנו. רבי שערך את המשנה, האבן המרכזית של התורה שבעל פה, פתח במסכת ברכות, וסיים במשנה, המשנה המסיימת של מסכת וקצין, משערת שכולם מכירים אותה, אני אקריא אותה. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרתיהם המלא. יש זה גימטריה של 310, וזה הפסוק של תלמידיו של אברהם אבינו. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק לברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ונסיים במילים שסבתא הייתה מאוד אוהבת להגיד ולברך את כולנו, מתהילים קכ"ח, יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. קדיש עקיבא. אמן. סבתא חנה, מעבר להיותה סבתא של כל כך הרבה נכדים ונינים, זו תקופה שהנכדים והנינים לא מספיק מכירים, בעיקר הנינים את סבתא הקורמת, סבתא שעבדה במטה. אנחנו נזמין לפה עכשיו את ירדנה רונן, חברת יבנה, שעבדה עם סבתא במטעים שנים רבות, והיו ביניהם קשרי חברות וידידות חזקים. ערב טוב. ההיכרות שלי עם חנה היא מהנחל, כשאני הייתי בנחל, משבט עציון, למי שלא יודע. אז שאלו אותנו, מה אתם רוצים לעשות? מה אתם רוצים לעבוד בקיבוץ? עוד לפני שהגענו הנה. אז אני עניתי,
אני רוצה לעבוד בחקלאות. לא ידעתי מי, מה, מו. בסדר, לימים הגעתי ליבנה, ואומרים לי, את הולכת לכרם. ליבנה היה כרם ענבים עם כפנים, והגעתי לכרם, ושם הכרתי את חנה. וחנה הדריכה אותי בכל עבודות של הכרם, וגם בכל העונות. לכרם יש קיץ וחורף ואביב. אז התחלנו עם הזמירה, שזה לזמור את הזמורות, ואחר כך הלבלוב, אז היה צריך קצת לדלב את הלבלוב, ולהדלות את הסריגים, ובסוף היה לנו הבציר הטוב. ולימים נודע לי שחנה היא בוגרת פקולטה לחקלאות, וגם תמיד אצלה בכיס היה תמיד זכוכית מגדלת קטנה כזאת, וכך למדתי ממנה על כל הפגעים והמזיקים שהיו בכרם ואחר כך גם במטע. אז מה אני אומר לכם? חנה הייתה מדריכה, מורה, וקרובה מאוד לליבי. תודה רבה לירדנה. אני רוצה להזמין עוד מישהו שזכה לעבוד עם סבתא, וגם אותו היא הדריכה, את עדי אורן בן יבנה, היום אורן, סליחה, אז למה? עדי אורן שהיום מתגורר בניצן, בן יבנה. טוב. האמת היא שירדנה היא בדיוק בגיל של אמא שלי, וגדלתי במטע תחת ירדנה ופנחס ובנצי, אבל כל מה שירדנה אמרה בעצם היא לקחה לי את כל המילים, כי בעצם אני עברתי את אותו תהליך רק בשנות ה-80, ואני בעצם מדבר פה בתור אחד מילדי חנה, ילדי המטע. ביבנה, כמו שאתם יודעים לעבוד, מלמדים אותך לעבוד. אבל הדבר המיוחד אצל חנה היה שהיא גם עבדה, אבל היא לא הפסיקה ללמד לרגע. פיה לא הפסיק לדבר ולהסביר, ואותה זכוכית מגדלת הזאת שהייתה, כשירדנה הייתה קטנה, כנראה הייתה על הצוואר גם כשאני הייתי כמה 40 שנה אחרי זה, והיא פשוט לימדה אותנו בלי הפסקה. ובעצם אם אני לוקח ואני חושב על זה, הרבה פעמים בדברים שאני עושה, בדברים שאני מתעסק בהם, הדרך והצורה שחנה ידעה להעביר את הדברים היא בשבילי איזשהו מסר, איך מעבירים, איך מלמדים בנועם גדול. בהמשך גם היא המשיכה ללוות ולשאול, ותמיד שפגשתי אותה התעניינה, ועדיין כשאני רואה מטע תפוחים, אצל ירדנה זה היה הכרם, בשנות ה-80 התפוחים היו התפוחים וזיתים, אבל המטעי התפוחים ביבנה היו ההיילייט, ובאמת היא לימדה אותנו לעשות את הדברים, וגם היום שאני רואה מטעי תפוחים אני מסתכל תמיד על הגיזום הסדרה ושואל את עצמי איך חנה הייתה עושה את זה, ותמיד בליבנו. תודה.
תודה לעדי. אנחנו רוצים להזמין גם את מזל גוטליב, חברת יבנה, שעבדה עם סבתא בבית הספר, בסיוע לתלמידים עם קשיי למידה. סבתא עשתה את זה שנים רבות ועד גיל מאוד מאוד מבוגר. אז מזל, בבקשה. ערב טוב. אז כפי שהציגו אותי, אכן אני עבדתי עם חנה בבית הספר עוד לפני שהוא נקרא עמיחי. בעצם כל ההגעה שלי הנה היא מקרית, כי כשפגשתי את איסקה והצילה וסיפרתי להם שאמא קצת עבדה איתי בבית הספר, היום קוראים לזה סייעת, אז היה להם נורא מעניין לשמוע גם מתחום שדה החינוך ולא רק משדה החקלאות. אז באמת כתבתי לי את הנקודות כדי לעמוד בלוז שנתתי לעצמי, והסיפור הוא כזה. לפני בערך 30 שנה פלוס, ביום בהיר, חנה מגיעה לבית ספר עמיחי, היום הוא עמיחי, לחדר מורים הישן, אני מנסה ניסיתי לשחזר מה היה שם בעצם, איך חנה מגיעה, מי מפנה אותה אליי, מי מפנה אותה אלינו, וניסיתי לחשוב מה הביא אותה לחדר מורים, או יותר נכון מי ביקש ממנה להגיע, או מי הזמין אותה להגיע לחדר מורים. ובכלל היה נדמה שחנה הגיעה מיוזמתה, כי זאת חנה, מציעה עזרה, יש לה שיטות עבודה מסתבר, שהיא המציאה אותם גם כן. ונפל בחלקי, וחנה מצטרפת אליי לכיתתי. כמובן יש מספיק עבודה, פרנסת תעסוקה עבור כולם, וחנה במהרה הופכת להיות סייעת, מקפידה להגיע בזמן, אפילו עוד לפני הזמן. היא שואלת אותי מה השיטות הנלמדות בבית הספר, ומי שזוכר וגדל פה על הבדידים, ועל כל השיטות לא נעים להגיד, אני אגיד בשקט, הפחות מוצלחות לכולם. חנה למדה אותם נורא מהר, ואז היא אמרה, תקשיבי, אבל אני מצאתי שיטות, זה בסדר אם אני אלמד לפי השיטות שלי? אמרת, חנה, מה שנראה לך, תעשי ככל העולה על רוחך, אני סומכת שיש לך מה להציע, הילדים לא הצליחו להבין בכיתה, הם מתקשים בחומר. ובאמת, חנה למדה את השיטות של בית הספר ושל כל הדברים שנלמדו, וחנה במקביל המציאה שיטות משלה. אחד הדברים באמת שחנה עלתה עליהם, אמרה לי, אבל תקשיבי, בבדידים, מי שזוכר את הבדידים, מי שגדל עליהם, קודם כל, ילד בכלל צריך לזכור את הצבע, אבל כאילו לפני שהוא יודע מה הכמות, כאילו יש פה לימוד עוד נוסף על מה שילד צריך לדעת. אז אני חושבת שאני אוותר על הבדידים. אמרתי, חנה, אנחנו זורמים, וחנה כמו חנה, אחראית, מגיעה בזמן, עוד לפני הזמן. לאחר הסבר קצר, היא אומרת לי, מה צריך לעשות היום, מה כדאי, איפה אתם נמצאים, אני מסבירה לה מה כדאי ומה המקצוע. וחנה כמובן מנדבת את עצמה לכל מקצוע, לכל תחום, תורה, מתמטיקה. היא צועדת לבית מדרש, עוד לפני שהיו שערים בבית הספר, ולא מתעצלת, כמובן גם מחזירה את הילדים בבטחה לשטח בית הספר, כי ילדים לא יכולים לחזור לבד. וחנה לאט לאט מתאהבת בעשייה הזאת, מתלהבת ונהנית, תמיד מאירת פנים, והילדים באמת, חנה מתאהבת במה שהיא עושה, והילדים מתאהבים בחנה, ואם חנה לא מגיעה במקרה, מה שלא קרה בדרך כלל, או התעסקה במשהו והגיעה טיפה באיחור יותר, הילדים פשוט מחכים לחנה בכל שיעור שחנה פינתה את עצמה אלינו. ואני מדברת איתכם בערך לפני 30 שנה פלוס אפילו. חנה, כדי לא לבזבז את הזמן שלה היקר, אם והיה וחנה הגיעה לבית הספר ותלמיד לא הגיע מסיבות כאלה ואחרות, אז חנה אמרה, תקשיבי, אני מחכה בחדר מורים הישן, ואז היא גילתה שכל התמונות של אירועי בית הספר מפוזרות שם אי שם, במגירות, על המדפים, והיא שואלת אותי, לא עלה בדעתם של מישהו מהמזכירה, או לא זוכרת אפילו למי, לסדר שלתעד את מה שנעשה פה? אמרתי לה, חנה, האמת, אני לא הגעתי לזה. וחנה באמת לוקחת על עצמה את הנושא הזה של סידור התמונות, ופונה לכל אחד מאנשי הצוות, בעיקר מאנשי יבנה, שבעיקר בזמנו היה בעיקר אנשי יבנה,
והיא שואלת מה היה האירוע, באיזה תאריך, מי הדמויות המצולמות, וחנה מתחילה לערוך אלבומים של בית ספר עמיחי היום, כל האירועים, סוף שנה, סוף כיתה ו', סוף מסיבות כאלה ואחרות, סידור וכולי. טוב, מיותר לציין שכל מה שחנה עשתה זה נעשה ברצינות ובאהבה ובאמת כל כך רצינות שהיא דיברה על איזה קושי ואיך היא חושבת שהיא תפתור אולי והיא תנסה כזה וכזה. זה באמת הייתה חוויה נהדרת שאני באמת זוכרת אותה. לסיום אני חייבת לומר שאין ספק שזכינו להיעזר באישה מיוחדת ומיותר לציין שתלמידים רבים חייבים לחנה את הצלחתם. ברבות הימים שהכרתי את חנה, כי בעצם כשאני מדברת איתכם על לפני 30 פלוס, זה בערך השנים שאני הגעתי הנה, אז עוד לא ידעתי מי זאת חנה כל כך. וברבות הימים הבנתי יותר ויותר שזכות גדולה נפלה בחלקי לעבוד עם חנה. יהי זכרה ברוך. סליחה. תודה, למזל. אנחנו עכשיו נראה איזה סרטון קצר שהכינו בקבוצת יבנה ביום העצמאות כשסבתא הייתה בת 90. כל מיני קטעים שצילמו את סבתא באירועים שונים ביבנה. כתוב 90, אז 99. טוב, לקראת 100, סליחה. אני זוכרת את החג הראשון שרבים כבר שכחו, שערכנו אותו על גג הישיבה שאז זה עתה נבנתה, כנראה בשנת 47. שם היו הכרמים שלנו, כרמים ראשונים, ניסיוניים, שהשקענו בהם הרבה מאוד עבודה ועמל, אבל ספר היסטוריה מקומי מהלך. סיפורי ארץ ישראל מלפני קום המדינה כחברה בהגנה ועד היום. הייתי בעמדה לא רחוק מהמקום שאני גרה היום. המצרים התקרבו, ואז פתאום מישהו קרא, כל הילדים כבר על האוטובוסים לפינוי. אז צוריאל אמר, נו אז תעלי, קחי את הילד ותחזרי תכף למחרת. וכשהיה הפוגה, ביקשתי מצוריאל רשות לקחת את בצלאל ליבנה. הייתה לנו תעלת קשר ליד הבית, זה היה כאין מקלט, והיה לנו כובע פלדה בליפט. שמתי את זה על הראש שלו, וכל פעם שהייתה אזעקה לקחתי אותו איתי. פמיניסטית עוד לפני שהומצא המושג. ציונית, חקלאית, דתייה. לא כל כך רצו להבטיח לי לעבוד בחקלאות, רצו שעבוד בשירותים, כי כל הבחורות עבדו בשירותים. אני מאוד הייתי צריכה להילחם על זה, ללכת לחקלאות ולנטוע מטע כדי שיהיה לי ענף, כי אני למדתי מטעים. רציתי להיות חקלאות בארץ ישראל. על תרומתה לענף המטעים זכתה חנה לאחרונה בפרס. במסגרת הוועידה הוענקו אות יקיר ארגון מגדלי הפירות ל-12 נבחרים, ביניהם הגברת חנה יאיר, שהיא האישה היחידה שהייתה בין מקבלי האות. יקירת ארגון הפירות, מגדלי פירות, לא דבר קטן. המורה שלי לכל העניין הזה של העבודה בחקלאות, במטעים, בכרם, בעצי פרי. היא הייתה דוגמה, והיא ידעה הרבה מבחינה מקצועית. למדנו ממנה המון. כבר לא צעירה, עם לא מעט נכדים, אבל עם תרומה ארוכת שנים למטע, שפשוט אי אפשר לוותר עליה. האורים והתומים של כל מה שכרוך בהדברת מזיקים. כבר שנים שהשלטון והשליטה היא בידי צעירים, וברוך השם יש מי ששומר על המטע ויש מי שמתמסר מאוד לענף הזה, ותפקידי, אפשר להגיד, תומך בשלט רחוק כמעט. אני חייב לציין לזכותה של חנה, שממרומי גילה היא מסתובבת איתי במטע, מראה לי כל מיני דברים שיש פה, סוגי מזיקים, ודברים שצריך לשים עליהם לב, ודברים שקשורים להתפתחות העץ. אז זו הזדמנות להודות לה, להוקיר אותה ולשבח אותה על התרומה שלה ועל העזרה שלה. זכות היא לנטוע בארצנו, ואנו עשינו את זאת מתוך אידיאולוגיה ולשם פרנסה. היה לנו רצון אז בשמחת עשייה. הצלחנו להיאחד, להשתרש ולהנחיל אהבה הזו גם לדור הבא. אבל לא רק עמל כפיים מאפיין אותך. כיום ממרום גילך, את אחת מיושבי בית המדרש ובית הכנסת. דור אחרון לגלות ודור ראשון לגאולה. זה לא קל לחיות בדור כזה, אין מה להגיד. צריכים מתחת ללב גם איזה לוח פלדה קטן. ולהישאר עם אופטימיות ועם רצון להמשיך ולעמוד בתלאות הזמן. הזמן זה
דרך חתחתים, כשיש משפחה גדולה ומאושרת, פרודוקטיבית, וכולם בארץ, וכולם ציונים, ורובם גם דתיים, זה מאוד מעודד בסך הכל. חנה יקרה, הנחת במקום הזה את היסודות והמשכת בבנייתו ובעיצובו. שתלת באדמה הזאת עצים, גידלת עליה ילדים, נכדים ונינים, ואף טמנת ביקרים. ותמיד את מלאה חיוניות מופלאה, המעוררת בכולנו השתאות. על כולנו שקר החטא להבל היופי אישה יראת השם התפללתנו לה עברי ידיה והללוה בשערים הזיה. שהיה צריך להגיע אלינו פה מיכה דוד, אחיין של סבתא, בנה הבכור של יהודית דוד, האחות הבכורה של סבתא חנה, אבל הוא לא הגיע, הוא חלה ממש בימים האחרונים, אז יואל יקרא את הדברים שמיכה כתב. חנה ויבנה חד הם, בלתי נפרדים. אחותם האמצעית של אמנו יהודית ושל נעמי לבית מיכאל. הפכה לפני שנים רבות לראשת השבט הבלתי מעורערת שלנו ושל כל צאצאיה. ביתה הצנוע ביבנה הפך לבסיס האם שלנו במשפחה ולמוקד ביקורים קבוע בכל הזדמנות אפשרית. חייה התאפיינו באמונה, עבודה ללא לאות, לימודים, הסתפקות במועט וכבוד אינסופי לסובבים הרבים שלה ותמיד בחיוך ואהבה. בלי חיבוקים כנהוג אצל היקים, אבל עם מבט אוהב וחודר. זיכרונות ילדותי כוללים כאירוע מרכזי את הביקורים בקיץ ביבנה. בהם נשלחתי בקיץ לשבוע ימים לקיבוץ, כפי שהיה נהוג באותם ימים. כבר אז, לפני 70 שנה, כילד קטן למדתי מחנה ומירדנה, תיבדל לחיים ארוכים, מהי בכלל העבודה, החל משעת בוקר מוקדמת, בכרם ובמטע הזיתים, איך להחזיק במזמרה, איך לזהות מזיקים בגפנים ובזיתים, ואיך להתמיד בעבודה שעות רבות ורצופות. טעם הענבים של אז נשאר בפה עד היום. חנה מעולם לא התלוננה על קושי כלשהו, למרות המשברים והאסונות שעברה. עם נפילתו של בצלאל ופטירתם של דוד ובני משפחה קרובים נוספים. היא העבירה את סבא מיכאל, אשר לכבודו ירשתי את שמי מיכאל, מירושלים ליבנה באחרית ימיו, ובאחרית ימיו טיפלה בו במסירות רבה. כל השנים הייתה בריאה, והאגדה מספרת שכאשר הגיעה לניתוח בגיל 90 וביקשו ממנה את התיק הרפואי, תשובתה הייתה, אין לי כזה דבר, כי מעולם לא הייתי אצל רופא. בשנתיים האחרונות הוזעקנו פעמיים לבקר בדחיפות, כי המצב הרפואי החמיר. אבל כמו עוף החול, חנה התאוששה וחזרה לעצמה, ואפילו המשיכה ללכת לשיעורי הגמרא. במפגש האחרון שוחחנו על השוואה בין מלחמת השחרור למלחמה הנוכחית, ובעיקר על היבט פינוי ילדי יבנה לבני ברק, ובהם בצלאל, כאשר חנה נשארה עם הקרבין, רובי הקרבין שלה, לשמור בתעלות הקיבוץ, ולשאלה האם
היה פחד, ענתה, מה פתאום? האמנו שנצליח. חנה כתבה ותיעדה באופן בלתי נלאה לכל אורך שנותיה, והותירה אוסף אדיר של תמונות, מסמכים, אשר בשנים האחרונות זכינו לתעד את חלקם הגדול, כולל שיחות ארוכות איתה על האירועים והתכנים. חומרים מרתקים מתקופת הילדות דרך העלייה לארץ, המגורים בירושלים, מלחמת השחרור וכמובן הקמת קבוצת יבנה. על כ"ט בנובמבר כתבה בזיכרונותיה: באותה שבת מפורסמת התכנסו כל האנשים בחדר האוכל כדי לשמוע בהתרגשות את תוצאות ההצבעה הגורלית ברדיו, שהיה הרכוש של גברת דיאמנט, אמא של צוריאל, זיכרונו לברכה. ורק אני נשארתי עם התינוק הרך שלנו בצלאל בליפט, ופתאום כל החברים הקיפו את המשק בשירת התקווה. אחרי הריקודים סיפרו לי שראו את דוד, דדה, ליד הדלת ובעיניו זלגו דמעות. הוא לא רקד, לי היה ברור שהוא מודע למשמעות הבשורה. הוא חפר עד הבוקר את כל הסליקים שהיו מחוץ לגדר והטמין אותם במקומות חדשים בתוך חצר המשק. ועוד ציטוט ממלחמת השחרור, ממכתב שנמצא בעיזבון של משפחת דוד. 4 ימים לפני לידתי בירושלים, בשיא המצור, ביקשה אמי יהודית מחנה כי במקרה שהיא ואבי ארנסט ייפגעו בהפגזות הקשות, כי אז התינוק הצפוי להיוולד, יילקח ליבנה. וכך ענתה חנה, בתשובה לצוואתך, קודם כל תדעי שלפי המסורת בקבוצה, כל חבר יכול לקבל את ביתו, ואפילו בצורת אימוץ, כל ילד מקורב, בלי כל עיכוב. שנית, הקבוצה מקבלת כל אישה או פליטה או סתם אישה נפגעת עם ילדיה, ועל אחת כמה וכמה אם הם קרובי משפחה. כמה הערבות ההדדית הזאת רלוונטית לימים האלו. וכדברי שיר העגלון המפורסם, גם אם מזדקנים אנו, עוד לא נפרדים אנו. דמותך ומורשתך, חנה, איתנו לתמיד. שלך, מיכה. תודה יואל, ותודה כמובן גם למיכה על הדברים המיוחדים האלה. נזמין את עקיבא, יאיר, בנה של סבתא, חנה. לא אאריך, רק כמה מילים קצרות. ראשית אני מודה לציבור שהגיע, ציבור גדול, אהוב, שהגיע לכבד את זכרה של אמא, וכל המשפחה היקרה שהתקבצה להתאחד עם סבתא. מעבר לכך אני צריך להודות לשתי האחיות, יסקה וצילה. אני מתרגש. אני צריך להודות ליסקה וצילה, לארי ולחזקי, על השנים הקשות של הטיפול באמא. הייתם נהדרות. בזכותכם אמא זכתה להגיע לסיבה ולקיים את בקשתה להישאר בביתה עד היום האחרון. זה הודות לכן, הודות לצוות ביבנה. אני ממש כולי הרגשה עליכם שאני חייב לכם, ואנחנו, יואל ואני, שנינו, שאתם עשיתם את המטלה הזאת יוצא מן הכלל. בשיחות האחרונות, בשנים האחרונות, יצא לי לשוחח הרבה עם אמא, שעות, והכרתי אותה אחרת ממה שהכרתי כשהייתי נער וצעיר, וראיינו אותה ועשינו עליה סרטים. רציתי להתמקד בשני דברים מוזרים שהיו לה, שני אהבות שהיו לה, אהבה למקרא, לתנ"ך, ואהבה
למדעי החיים. שתי אהבות. בדברים שהיא כתבה לפני כמה שנים, ב5/1/2015, היא כתבה לנו, כאשר יגיע יום אשר תחפשו מילים מתאימות כדי להספיד אותי, אני מבקשת להצטמצם בדברים ובדיבורים. מצאתי פסוק המבטא את מה שראוי לומר לזכר שנינו, לזכר אבא ולזכר. פסוק מאוד קשה, אני לא יודע איך הגיע. היא הייתה בחוג של תנ"ך עם נוח חיות, פסוק מישעיהו, פסוק מאוד קשה מפרק נ"ז, צדיק אבד ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים ואין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. יבוא שלום וינוח על משכבותם הולך נכוחו. פסוק שכנראה החוקרים טוענים שזה הספד על הנביא ישעיהו הראשון, או הנביא ישעיהו. והיא כל כך אהבה את ישעיהו, במיוחד את פסוקי הנחמה, והיא כותבת לנו, השתדלנו תמיד ללכת נכוחו במובן של יושר ונכונות, ואף כיסה בעיה בנעוריו בעל דעות לוחמניות, קראו לזה אקטיביסט. התקווה לשלום הייתה תמיד בקצה האופק. האמנו בצדקת דרכנו ולא חיפשנו קיצורי דרך. עם כל המכות והגורל הקפדנו לשמור על מה שנקרא בלשון ילדינו מורל גבוה. והצנע לכת הייתה עבורנו דרך חיים הכרחית ועזרה לכל באי ביתנו להרגיש מקובלים ולא מחויבים. האהבה שלה לתנ"ך הייתה אדירה. כל יום שהייתה הולכת לשיעור בתנ"ך של נוח, היא הייתה מספרת לי בערב בדיוק על איזה ביקורת או איזה דבר שהיא למדה, אהבה גדולה בתנ"ך. האהבה השנייה שלה הייתה ללימודי מדעי הטבע ומדעי החיים. בתוך ספרי הקודש שלה, בין התנ"ך לגמרא, מצאתי ספר מאוד מעניין, ספר שהיא שמרה אותו קרוב לליבה, ספר בוטניקה מ-1899 מהאוניברסיטה שאבא שלה למד ברפואה והיא למדה ממנו בוטניקה בפקולטה לחקלאות. ספר בגרמנית, ספר נפלא, ושאלתי אותה, סבתא, מה זה עושה אצלך? מה פתאום את אומרת? אני לומדת מזה. היא ממשיכה ללמוד והסתכלה בבוטניקה. היא אהבה את הגינון, את העצים, את הצמחים, את החרקים, את מדעי הטבע. היא החדירה לנו הילדים את האהבה לטבע, מה שקראו פעם מדעי הטבע, מדעי החיים והחקלאות. זה היה האהבה שלה, זה לא היה משהו מקצועי, זה היה משהו בחלק שלה. ירדנה סיפרה את זה, וכל מי שעבד איתה ראה שהאהבה שלה לטבע זה היה משהו מיוחד. ובאהבה יש לכל אחד כאם, כנערה, כאישה, כאחות, היא אהבה את כולנו, אהבה את כולם ואת כל המשפחה. היא לא נהגה בילדים, לא חיבקה, היה לה אהבה מיוחדת, אהבה בעצות. הייתה שומעת כל אחד, אבל אוהבת בעצות. הייתה מוכנה לתת לנו את כל ההקשבה, אבל מצד שני כל העצות שיכולנו. וזה היה אופי שלה. מבחינה זאת היא הייתה סבתא שונה. היא לא הייתה סבתא טובה, כמו שהיא ביקשה, אל תגידו עליי שהייתי סבתא טובה. לא חיבקתי ולא נשקתי ולא אפיתי ולא סרגתי ולא עשיתי את כל מה שכל הסבתות הטובות עושות. אני פשוט שמעתי את כולם, קיבלתי את כולם, את כל השוני, כל אחד, ואהבתי את כולם, ונתתי להם את האהבה בדרכם, כל אחד בדרכו שלו. והאהבה הזאת היא אהבה שהחדירה לנו את זה, וכך סבתא חינכה אותנו לאהוב את הטבע מצד אחד, מצד שני לאהוב את כל האדם, כל אחד, שיהיה חשוב לו לקבל את כל אחד באהבה. לא אהבה מוחצנת, אלא אהבה אמיתית. והיא כותבת, תקוותי שגם צאצאינו ילכו בדרכי אבות וימצאו חן ושכל טוב בעיני אדוני ואדם. יהי זכרה ברוך. טוב, תודה לעקיבא.
אמרו לי שביבנה צריך לעמוד בזמנים, אז ממש הדיבור האחרון עכשיו, בסדר? שיש את הנכדות, צריכות להגיד כמה מילים, ואז אנחנו שיר ונסיים. ממש זה, אז יפעת. אחר כך צורית ואופק אחר כך בסוף, זה בסדר. אם התאמנו על זה. ערב טוב. אבא, לקחת לי חלק מהדברים ואני אדבר. סבתא שלנו, אדבר אלייך כי אי אפשר לדבר עלייך ובעבר. מבחינתי תמיד את איתי. כמה אני אוהבת אותך וכמה אני מעריצה אותך. כל חייך ניסיתי להגיד לך את זה, אך לא אהבת שמעריצים אותך. תמיד התגוננת ואמרת שאת מעריצה אותי. אותי? למה? מה עשיתי? מאמינה שאמרה את זה לכולם, לכל הנכדים. היא תמיד ראתה כמה כל אחד מהצאצאים שלה עושה טוב לעולם, וזה מה שהיא חלמה. סבתא, את לא היית סבתא של חיבוקים ופינוקים, הייתי סבתא של שיחות לעומק. שיחות עם משמעות, שיחות עם ידע נרחב. שיחות עם אופטימיות גדולה ועם קבלה מהחיים. כשגדלתי, זה מה שהיה לי חשוב. באתי אלייך על מנת לשמוע ממך. עצה, סיפור, דעה, רעיון. כל הזמן רק חקרתי אותך על חייך, ואיזה חיים. כל פעם זרקתי אותך לתקופה אחרת. פעם ילדות בגרמניה, פעם העלייה, פעם ירושלים, פעם לימודים ברחובות. תחילת הקיבוץ, גידול ילדים, עבודה עם חינוך של ילדים ועוד ועוד. דיברנו המון על מדע ועל חקר, וסיפרת לי איך אבא שלך כתב מאמרים על מטופלים, ומצד שני דיברת על ידע כל כך חדיש שהתעדכנת לאחרונה. תמיד היה לך גישה שונה ומיוחדת על כל דבר, וזה פתח לי את הראש. דיברנו גם המון על חינוך ואיך ללמד ילדים. הרי היית מורה לחינוך מיוחד, בלי הכותרת. לדוגמה, אמרת לי שהילדים קופצים, צריך לתת להם לקפוץ. ודרך זה למד אותם. כנראה הקפצת אותם בכל המדרגות של יבנה, ולא ויתרת על אף מדרגה, ובעצם לא ויתרת על אף תלמיד. מאמינה שלכל אחד מהצאצאים ימצא חיבור עמוק אליו. אם אני מסתכלת על כל הצאצאים, אני רואה שכל אחד לקח פיסה מסבתא. יש לנו אנשי צבא, אנשי עמל, אנשי חינוך, אנשי תורה, אנשי ידע נרחב. וכולנו אנשי אמת, אנשי ארץ ישראל ואנשי אהבת האדם. סבתא, אני מעריצה אותך, שואפת להיות כמוך, אפילו רק בקמצוץ. טוב, זה קצת אחרת מה שאני אגיד, כי זה חוויה מאוד ספציפית שעברתי איתה, יותר קליל, זה 30 לסבתא. כל כך הרבה דברים יש לספר על סבתא, מה עוד לא אמרו? הדסי, הבת שלי, אמרה לי, אמא, תספרי חוויה אישית, זה משהו שאף אחד לא יגיד. אז תשמעו, אני אדם שאף פעם לא זכיתי במתנות חינם, לא עיפרון בהגרלות, לא כלום. כל מה שהעסקתי בחיי היה בעבודה קשה. חוץ מפעם אחת בה זכיתי בפיס. זה היה מיד אחרי השחרור שלי. מכל הנכדים, משום מה נבחרתי לנסוע עם סבתא לחול. כולם היו בלימודים או בתעסוקות אחרות. וסבתא בחרה בי, הייתי ברת מזל אמיתית. לא יותר מדי סיפרתי חוויות כדי לא להעיר ולא לעורר קנאה כל כך מובנת. זה היה כמעט לפני 30 שנה. אני התחלתי את שנות ה-20 לחיי, וסבתא את שנות ה-70. היא הייתה נראית לי כל כך מבוגרת, אבל היום אני יודעת שזה גיל יחסית צעיר למתבגרים שבינינו. תארו לעצמכם סבתא ונכנה יד ביד בעולם הגדול, כמה זה לא מובן מאליו. היא הייתה בשלה מאוד, בריאה בגופה ובשיא חוכמתה. היה לנו מין הסכם לא כתוב, היא המדריכה, היא תעבור איתנו למקומות נפלאים ותלמד אותי עליהם. ואני אביא את משובת הנעורים שלי, הסקרנות והפתיחות. וכך יצאנו לדרך, שבוע ראשון לונדון ופרבריה. ישנו אצל דודה רות המתוקה, אישה נעימת הליכות כמו שצריך, שתינו תה בספלי חרס בגינה, מתחת לעץ האגס המרשים, ממש לפי הספר, וכל בוקר יצאנו למסעותינו. סבתא הובילה אותי בשבילי הלב שלה, בין כל אהבותיה. נסענו לגנים בוטניים יפהפיים, ונתנו כבוד לכל צמח וצמח בפריחתו הפראית. כמובן שסבתא דקלמה את שמותם הביזאריים.
הסתובבנו במוזיאונים, סבתא אישה שוחרת תרבות ואומנות, מטיילת בין ציורי הענק ופסילי האבירים. מה שהיה נחמד שתמיד היא שיתפה פעולה עם השטויות שלי. ראינו את הפסל דוד של מיכאל אנג'לו, וביקשתי שסבתא תעשה טובה הומניטרית לאנושות, ותכסה את מבושיו. סבתא צחקה מאוד ושיתפה פעולה. תוכלו לראות את התמונה הזאת, יש לי המון תמונות מצחיקות. נסענו לארמונות המלוכה, וגם שם בין כל המלכים והרוזנים חמורי הסבר, היא הסכימה לבקשתי להוציא לשון לכבודם המפוקפק. האכלנו את הברבורים על גדות התמזה וביקרנו במקומות המפורסמים. היה כל כך מרגש עבורי, חיות שלא הכרתי, טיול ראשון שלי. תמיד ליד סבתא הבנתי היטב את הביטוי, עשה אוזנו כאפרכסת. הייתי כאילו מגדילה את האוזניים שלי, הופכת להיות אוזן ענקית, שרק רוצה לשמוע עוד ועוד מחוכמתה, והכל הייתי סופגת בתוכי. לא היה צורך שאדבר, אני הקטנה, חוץ מעברות של התפעלות והבנה. שבוע אחר כך טסנו לפראג, זה היה שבוע בו גרנו בדירונת ליד הרובע היהודי. אותו חרשנו לאורכו ורוחבו, הכרנו את גדולי הדור שחיו שם, המהר"ן מפראג, את פרנץ קפקא וכו'. את הצדיקים והקדושים הקבורים בתי הקברות העתיקים של הקהילה. היה מיוחד ונהדר. לבסוף גם הגענו לטרזינשטט, גטו ומחנה ריכוז של יהודים בצ'כיה. הם צילמו אותו לתעלומה שלהם בתור דוגמה ומופת לאיך מתייחסים לשבויים שלהם. כמובן שהכל היה הצגה. הדלקנו נרות, התפללנו לעילוי נשמת דוד רחוק של סבתא שנרצח שם. סבתא התרגשה מאוד ודמעה. שבועיים נגמרו, עלינו למטוס, חזרנו לארץ, אבל אני חושבת שתמיד נשאר לנו חלום מתוק. בו טיילנו ביחד, סבתא ונכדה, יד ביד. חלומות, מקומות ותמונות נשארו בתוכנו. זיכרון מתוק לנצח. תודה לך סבתא יקרה וחכמה שלי, שזיקית אותי. יהי זכרך ברוך, המשיכי לטייל בעולמות עליונים, בלי מזוודה ובלי קרקר ותפוח, אבל עם נשמתך חופשית, עתיקת היומין אך הצעירה לנצח. סליחה שזה היה נגד הפרוטוקול. אופק וצורית, נשיר כולנו ביחד איתם. צריך לשים את השיר? יאללה. תשיר פה זה, תשיר. אז לפני שנשיר ביחד לסבתא, והיא מאוד אהבה ששרים לה, והיא אהבה לשיר, למרות שלא תמיד היא הייתה על הטון, אבל היא מאוד אהבה ששרים לה, ושרנו לה הרבה בחודשים האחרונים. סבתא נעמה במיוחד שרה לה הרבה. ואני כן רוצה להקריא גם שיר שהיא כתבה, כי אולי לא כל היבנאים יודעים שהיא גם חטאה בכתיבה וכתבה שירים. סבתא שלנו הייתה אשת רוח, תמיד הראש שלה גלגל איזה רעיון, חשבה על איזה פסוק, צירופי מילים, אהבה כל כך פניני לשון, וגם כתבה שירים. את חלקם היא הדפיסה ושיתפה אותנו, וחלקם למגירה. אני גם לא בטוחה שאת כולם מצאנו. כשהפעלתי עליה קצת לחץ לפני כמה שנים, היא שלחה לי שירים למייל, שזה גם השראה, איך אישה בגילה לא מפחדת מטכנולוגיה ושולחת שירים במייל, לפעמים בתפוצות לא קשורות, אבל לא מפחדת, והיא פשוט בשבילי השראה שכל דבר היה בהישג ידה. אז בשירים האלה שהיא כתבה, אפשר להרגיש קצת מהעולם הרגשי שלה, שלרוב, כמו שנאמר כאן, לא היה מוחצן, אבל היה עולם רגיש ומרגיש מאוד, כואב, אוהב ובעיקר מתפלל. אז אני אקריא שיר שהיא שלחה לי בערב ראש השנה, כמה ימים לפני ראש השנה, לפני משהו כמו 10 שנים. היא קראה לו כאשר המילים מיותרות. ליד שולחני ישב זוג, לא החליפו ביניהם מילה, ולפתע זיק עדין בעיני שניהם ניצת. היה ברור לצופה שדיברו ללא הגה. משפטים נסתרים כי מי צריך מילים.
וכך אנו שומעים קולו של שופר, מן הלב המדבר, המרעיד מיתרים, מרומם ומרטיט, הנשימה עוצר, והמאזין בוודאי יבין, שום תפילה לא תשווה לאותה זעקה, המילה הכנועה, שהפכה לתרועה. האם הבינונו ללא מילה? בקולנו דממה, בליבנו תפילה. האם נשמענו? היש תהודה? האם נרגענו? מצאנו שלווה? זיכרונותינו שוהים, לא מוצאים הפוגה. מה רק ביקשנו? רק אי שכחה, ככלות כוחנו. האם לשכוח אפשר? הלא הזקנה עסוקה בזכירה הברוכה, כאוצר יקר. מה עוד נבקש? התפילה חתומה. מלכויות, שופרות, מזכירים מלחמה. במה נתנחם? בהארת הפנים ושימת השלום וחנינת צנועה ושמירת החלום. אז זו סבתא המשוררת שלנו, ובואו נשיר ביחד בשבילה. תודה. תודה רבה לכל מי שהגיע, וכל מי שעזר בכל הדברים. נסיעה טובה לכל מי שנוסע רחוק, ושוב תודה לכולם שבאתם.